עמדנו בשיעור הקודם שרבי יהושע בן לוי אמר מי שיוולד ביום ראשון יהיה כזה, ויוולד ביום שני יהיה כזה, מי שיוולד ביום שלישי הוא יהיה כזה, ביום חמישי יהיה גויים חסודים. עמדנו כל מיני דברים שרבי יהושע בן לוי חילק את המזלות של הבן אדם לפי הימים. בא רב חנינה ואומר להם לא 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 לא, זה לא הולך כמו שרבי יהושע בן לוי אומר. המזל של הבן אדם זה לא הולך לפי יום הלידה, זה הולך לפי השעה של הלידה. כי השעה של הלידה זה מה שמשפיע על הבן אדם ולא היום של הלידה. זה המחלוקת בגמרא בין רב חנינא לבין רבי יהושע בן לוי, וזה במסכת שבת דף קנ"ו עמוד א'. אומרת הגמרא, אומר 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 לו רבי חנינא, אומר רבי חנינא לתלמידים שלו, פוקו, אמרו לי לבר לבוי, תצאו, תגידו לרבי יהושע בן לוי, לבר לבוי, מה זה בר לבוי? הבן לוי הזה, לא ימזל גוירם, לא ימזל יוין גוירם, אלא מזל שור גוירם, מה שמשפיע על מה שיקרה עם הבן אדם, זה המזל של השור. אי מן דבחמו יגבר זיו סון, מי שנולד בשעה שהחמו שולטת אז הוא יהיה בן אדם בעל אדרס פונים, בעל זיו פונים, יאכל מדילי ושוסי מדילי, הוא תמיד יאכל משלו, הוא רק משפיע, הוא לא לוקח מאחרים. ורויזי גליון, והסודות שלו תמיד יהיו גלויים לכולם, הוא לא יוכל להסתיר, כמו שהשמש ידועה, כולם רואים את השמש זורחת למעלה, אותו דבר, כולם ידעו מה שקורה איתו, הוא לא יוכל להסתיר מאנשים את ההתנהלויות שלו. איימן בכוכב נוגה, מי שנולד בכוכב נוגה, יגבר אסיר, יהיה בן אדם עשיר וזנאי, הוא יהיה גם נואף גדול. מה איתי ממשום דיס ילד בינורו, הוא נולד במזל שיש את אש התאווה, שהיא בוערת כמו תנור. איימן דבקויחוב, מי שנולד בשעת שליטת הכוכב, יגבר נויר וחוקים, הוא יהיה בן אדם בזיף פונים וגם חוכם, משום ספרי דחימו. איימן דבלבונו, מי שנולד מתי שהלבונה שולטת, יגבר סוביל מרין, איי איי איי, הוא יהיה בן אדם עם הרבה מחלות, הוא יצטרך לבלות הרבה אצל רופאים, אצל הדוקטור הזה והדוקטור הזה, אצל בית החולים הזה ובית החולים הזה. תמיד בעיות, תמיד, איך אומרים, בעיות רפואיות. הוא יצטרך ללכת לרפירר ולהתייעץ. איי, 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 איי. בוני סוטיר, סוטיר ובוני. הוא תמיד יבנה והוא יערוס, יבנה ויערוס בקיצור. לא נשמע כל כך משהו טוב. אוכל דלוי דלי ושסת דלוי דלי, הוא תמיד אוכל משל אחרים, כמו הלבונו שהיא מושפעת מהשמש, היא עצמה לא, היא לא, אין לה כוח משל עצמה, היא תמיד מושפעת מהשמש. אי ורואי זוי קסיון, הסודות שלו תמיד לא ידעו את זה אנשים, הם יהיו מוחבאים כמו הלבונו שהיא לא מהירה חזק. אם גונב, מצלח, אם הוא יהיה גנב, אותו אחד שנולד מתי שהלבנה שולטת, איך הוא יצליח כנראה? כנראה שלא יגלו את הגניבות שלו. איימן דבשבתאי, מי שנולד בשעת שהכוכב שבתאי שולט, יהיה כבר מחשבו סיבטיינים, יהיו לו כל מיני מחשבו סיבטיינים, איי איי איי. כל מחשבה, לא, הוא אומר, מסבירים כאן כל מחשבה שחושבים עליו תתבטן. איימן דה בצדק, מי שנולד בשם כוכב צדק, יגבר צדקון, יהיה איש צדק, תמיד ילך להגיד, איך אומרים, תמיד יהיה נותר את תחושת הצדק, תיבר בו. אומר רב נחמן בר יצחוק, ומה הכוונה יהיה יגבר צדקון? צדקון ממצווס, יהיה בעל צדוקה. איימן דה במאדים, מי שנולד במזל מאדים, יגבר אושי דומו, יש שיפך דם,
יהיה בן אדם שישפוך את הדם. אומר רבשי, מה הכוונה שויפך דם? אי אומנה, או שפעם היה בזמן הגמורה, אנשים שהיו מוצאים דם מאנשים, אנשים שהיה להם עודף דם, זה היה גורם למחלות, אז היו מגיעים והיו מוצאים דם מאנשים. לספר את הגמורה גם על, היה בן אדם בשם אבו אומנה. אבו אומנה היה תמיד נוהג בצניאס, היה לו חדר לנשים, חדר לגברים, אומרים שהוא זכה לראות, היה לו גילוי, מחסו לו דרישות שלום מישיבה של מלו. הוא יכול להיות גם גנב, עושה גנב ככה, אונליסטים, להרוג אנשים, לעשות שוד מזוין כמו שאומרים, להרוג אנשים, העיקר בשביל הכסף, להיות פרויצח, כי הוא נולד במזל מדהים, איתבוכו, יכול להיות גם שויכת, לעמוד במשחטה ולשחוט תרני גולות הודו, אחת אחרי השנייה, איתבוכו, הוא יכול להיות שויכת כמו שאמרנו, אם הוא יאלו, יכול להיות המויל, אז איך אומרים, הוא יכול גם לרכז ולנקז את טבע הרצח שבו, לדברים חיוביים. אומר רבי, אומר רבי, אנו במאדים אבוי, אני נולדתי במזל מאדים, אומר לרבי חנין רבי, ואני בעצם, אני לא שופך דם, אז מה אתה רוצה? מה אתה אומר שכל מי שנולד במזל מאדים הוא יהיה רוצח, יהיה מועל, יהיה שוחט? לא, אני לא רוצח ואני לא שופך דם, והכל בסדר איתי. אומר רבי, אומר רבי לרבי, מר נמי עונש וקוטיל, אתה ממית את העוברים על דבריך, אז אתה גם מקרא שויפך דם. איך אומרים, רבי הלך בקשיחות, מספר את הגמורה שבפומפדיסה כולם שנו אותו, ולכן הוא לא ידע בכלל אם יהיה מי שיספיד אותו. ככה למדנו בשיעורים הקודמים על רבי מה שהיה בפומפדיסה. כן, אז ראינו מזלות, מזלות לפי הגמורה, איך זה משפיע על ישראל.